חברים, היום אנחנו בסרטון על קלאש רויאל. היום אנחנו נעשה את אתגר סקלטון כמו שאתם רואים. דבר. מה קורה חבר'ה? טוב, עכשיו פתחתי את הקלאן. ראית? מה יצא? סתם. היה אמור לצאת לי לג'נדרי ובמקום זה יצא לי גובלין גנג. מה יש בגובלין גנג? מה, אתה לא יודע? אני יודע, חכה שנייה. לבל 7 כבר. אמא, תשארי לי את הדלת. טוב, בואי את אתגר הסקלטון הארמי. טוב, עכשיו אנחנו נעשה את אתגר הסקלטון ארמי. אתה עדיין מצלם? כן. אתה לא יודע שזה סרטון מלא דקות? יאללה, תתחיל. מה לשים בדק? ג'יינט. לשים רויאל ג'יינט? כן. בטח. ברור. לשים פרינס? לא. נראה לך? לשים אליט ברברים? לא נראה לך. לא לשים עוד. בסדר, תשים אליט, אין לי בעיה. אליט ופרינס. אליט ופרינס? כן. טוב. לשחתי באולר. שים לי פריז. אני שם פריז, חכה. זה מצלם? כן. מה? אל תשאל אותי כל שנייה. הם יכעסו עליך. מה לשים עוד? אליקסר קולקטור. שמתי. רייד. כן. שמתי. רייג' ו... מירור. לא. עכשיו אני מוכן. רגע, אבל מה עם ה... אין לך כלום? לא צריך. אתה לא צריך. אבל יש לי באולר. בסדר, תשימו... לא, תשימו זאפ. לא, זאפ לא צריך. שמתי. בסדר. שמתי. ג'יינט. רויאל ג'יינט. פרינס. פריז. רייד. מירר. אליט. אליקסר. יופי. אתה מוכן. תזמין. רגע, אני לא מוכן. מה אתה לא מוכן? נועמה, מה? ראית מה השיא שלי? לא. 2327. הופה, אתה עלית לארינה 8. אני מזמין. יאללה, תזמין. הזמנתי. בארנה 9. כן. טוב חברים, אנחנו כאן במשחק בארנה 9. אקסקיושנר. נפתיע אותך בעוד זין. נביא אותך בעוד אקסיק. קלוספל. 4 אקסיק. דודי. אתה לא צריך להגן. עכשיו אני צריך. אתה לא. עכשיו לא, אתה לא צריך. נראה לך. אל תשים כלום. טוב, אליקסר בצד הזה, תקשיב, בצד שלי. לא, אל תשים כלום. שימי! על הוויזארד! אין לי מה לשים.
לא יצא טוב, אתה לא מתבייש מול כל האנשים? זה מה... יש לו 2078 גביעים. 2000 כמה? הוא מתחבא יושנה. הוא אומר לך כואב. אני מודה לך. נו, הוא דפוק. אתה רוצה לשחק עם הדוד הזה? כן? ניצחתי מיליון איש. גם התנצגינו ניצחתי עם זה. עם הדוד הזה? כן? אני לא יודע לשחק. הוא שם נייף. מה אתה רוצה? יש לו 2078 גביעים. באמת? כמה? 2000? 78. איזה הגנה הוא כאילו? 2. 200, לא 2000. כן, 2. 200 כמה? איזה... איך הוא ידע לעצור את זה? רציתי לבדוק אם הוא יודע בארנות האלה. מה? לעצור את המתקפה הזאת. איזה מתקפה? מה הוא שם לך? מה שלא צופה? שים לו כלום. כלום. אומייגאד, רק הרפר, דני, בינתיים תדבר עם היוטיוב. מה קורה חברים? אנחנו בזמן פציעה של דניאל דואמה. מה קורה? דני, דונגר, והחברים, הסקולים שלו. איזה בושה לדניאל דואמה. מה הוא סתם לא חושב? כמו אתה מסתכל לקיושנה. לא הבנתי. זה הגדול. מאוד. דב דידידוב! אה? שם לי פיירבול על כלום. על בניין. אני נותן לו להוריד בית. למה? ככה. איזה דבילי. דני. נו. יאללה, דניאל, נו, תן לו לנצח אותך. אני תנצח? פתח לי את המלך! כן. יאללה, תגיד. מהר. הזמנתי. איזה תופים יוצאים, איזה תופים. איזה תופים. כן? הרסתי לך בית. גם אני. רינס. למה אתה חרא? שלא ייגע לך במלך. לא צריך שזה ייגע. אין לי מה לעשות בסקלטון ארני. אל תעשה כלום. מה אתה שם כלום? תסתגר. זה טוב. מה עושים לך? פרינס. מה? בואי תפסיק. תגיד לי, אתה דפוק? מה? מה אתה מאגן? וואי, נו יאללה. אלקסר קולקטור. לא, מה אתה דפוק? תאגן, טעיתי. לא, אתה דפוק. תאגן.
פריז. תגידו באליקס. נו בטעות. התבלבלתי, חשבתי שזה אתגר 3-3. וואו, אתה דביל. תעצור לי את זה. תעצור לי גם את אלה. נבל 10. תעצור לי גם את זה. מירר. וצחתי. מה אתה עושה? מה אתה עושה? בשביל מה לעצור לך? בוא את אתגר 3-3. עדיף, משהו לא יודע לשחק. מה לעשות? מה לשים? רוקט וזהו. במקום מה? במקום מה שאתה רוצה. בטוח? כן. השגתי למברג'ק, אני שם אותו בדק. גיר. הלו, השגתי את הבתי. גיר. הגיע. אני רואה את המשחק של נזגינוב, גם אתה? בוא נראה. הוא במשחק אמיתי. הנה, משחק אמיתי. ספארקי בום. נזגינוב דפוק. זהו, נזגינוב הפסיד. מה הוא עושה? בוא את אתגר 3-3. מה? נו, דניאל. הזמנתי. לא הזמנת. שלום, אתגר 3-3 תעשה כמונה. יאללה, מה? יש לי גל. תשים בצד השני, תתקוף כבר, חזק. זהו, אל תשים כלום. זה כבר לא אל תגן! למה? כי לא מעגנים באתגר 3-3. רק שזה עמוס. תעגן. לא רוצה. אלא אם כן אני ארוץ את כל הבית. בוא נתערב שלו. בוא נתרץ את הכלום. אנחנו עדיין בסרטון? כן? מה קורה תקציב ניתרים? בית שני. הישג. כל משחק נשמע. אתה לא יודע לשחק. טוב, אתה יודע שרואים אותך בסרטון. אתה יודע שרואים אותך בסרטון. לא נכון. יואו, נזגינוב הזה דביל. בוא נבדוק מה הוא עושה עד עכשיו. נזגינוב בסדר. איי, בכמה. מה אתה עושה? הומו. מי? אין מה לעשות, הוא הומו. מי? נזגינוב. למה? כי הוא נשק את ארל. גיר.